אז בקיצור, הגעת למעברה? הגעת למעברה, לא היה לך גם עוזרת. לא. אז היית לבד. לבד היה ג'יני. כן? נו. היה לי מאוד קשה. אבל היה לך, כמה חדרים היה לך שמה? פעם ראשונה שעשיתי כביסה, יצא לי את הדם מהולד. ברצינות? אבל היה לך, כמה חדרים היה לך במעברה? היה שני חדרים גדולים. שני חדרים? שני חדרים גדולים. וכמה ילדים הייתם? 8. כמה נפשות? 7 כשנכנסנו לבית חדש, אתה נולדת ועשינו את רגע, מהמעברה לאן עברתם? לחולון. נו. ואתה שבאת... איזה שנה זה היה? 1960. 60. כן. ומי נולד? עשינו אורי. קודם כל, אבא לא הביא שום דבר, לא הביא כלום. היינו יושבים על כל הארגזים. הארגזים. כשאתה נולדת, הלך ישר, קנה שולחן וקנה כיסאות, למה היה לי? זאת אומרת, אני הבאתי את המזל. היה בבית חולים דונולו. לא, אני נולדתי בדונולו. אמא הלכה לבית חולים ללדת, אני הלכתי לבית חולים, אושפזתי שם. נו. בזמן שאני נולדתי, אתה היית גם בבית חולים? כן, הלכנו לבית חולים ביחד. היא הלכה ללדת, אני הלכתי למחלקה. נו. שם קרוב. נו. במעברה בקיצור לא היה בוילר, הכל היה מים קרים. כניסה, רחיצה. הגג של המעברה של הבית, זה היה כזה זפת שחור כזה, פעם היה זז וגשם נכנס בפנים. נו. הרצפה, לא הייתה רצפה, צוק מן השם. שם גם אתה, נו. בקיצור, ראית משהו אפור למטה, שחור למעלה? כן. ועמלים כל היום. לא, שמים ושמנו כמה בדצ'ים שנקפנו מעלה. אבא היה הולך... שב, לא רואים אותך, נו. לא, צלם אותם. היא לא רוצה, נו. אני עושה סרט תעודה על המשפחה, נו. תגבירי את הכל, לא שומעים אותך כל כך. היא הייתה במעברה, והנשמה יצאה לשמה, מרוב שהייתה את השם. בשביל לעשות גנים היה מפחיד אותי. זה משהו הכל ככה, כאב, מלוכלך, שכאלה. יום אחד אמרתי לאבא שלך, אתה תעשה כלים, אני אין לי כוח. הלך מה עשה? פתח את המרץ, עם קצת האצבעות. הוא פחד לגעת במים. קנה אצבעות, נו. למחרת קם צעירים שהכל נחלו. בבוקר קם צעירים, שכל הגבים מה לעשות. ובמה הוא עבד שהוא הגיע לארץ? כשבא לארץ ישב 3 שנים, לא רוצה לעבוד, מסתובב קפה לקפה, כן. ואמרו לו הרבה חביות, בוא הנה, לא רוצה. נתנו לו עבודת דחק. נתנו לו עבודת דחק. מה זה עבודת דחק? עבודות יזומות. עובד כן, זאת אומרת עבודות בגינה, בגינון, כל מיני דברים כאלה. הפרחת השממה. הפרחת השממה אתה קורא לזה. נו יפה, ואחר כך מה הוא עשה? הוא רצה ללכת לברזיל. לברזיל. היה לו חבר במשרד, אמר לו תבוא, אתה תרוויח הרבה. אתה אומר לי, לברזיל פה אין עבודה. אבל כשאתה רוצה ללכת, לך לבד. למה לא רצית לנסוע לברזיל? כל האחיות שלי היו פה. מה יש כן. לי ללכת לברזיל? אבל אולי זה חיים יותר טובים. לא רציתי. הבנתי. בסוף ישבתי.
אבא שלך 3 שנים לא עבד. אכל מהכסף שלו. את כל החסכונות הוא אכל. זה של אלון. זה של אלון, הברכה של אלון. איפה לכין? חדר? לא נתנו לו להוציא את הכסף ממצרים. כן, זה אני יודע. אז איזה חסכונות האלה? לא, אבל הוא הבריח קצת כספים, כמו שאני יודע. היה לנו כל אחד 20... לא, כל אחד היה לו זה. מטבע זהב. מטבע זהב בשרשרת. שרשרת, דוד לגדלה, קצת כסף היה לו. את רוב הכסף הוא שלח דרך דרך מישל שרימה אותו. של מנה שלו. מישל כשבאנו לארץ הוא ביקש את הכסף, הוא אומר איזה כסף. הכסף התאדה בדרך. נתן מתנות, אפילו מישהו רצה להרוויח כסף, נתן להם מתנות קודם, בכסף. כן? והוא לא קיבל גרוש. עבדו עליו, היה תמיד. הוא נפטר שם, נכון? מישל כן. זה כסף שלא הלך. ואחר כך מה הוא עשה? הוא פתח מה? חנות? מה? אחר כך הוא היה הולך יום לרמלה. הוא נוסע לבית שיירה, מקומות של שווקים. בסוף מתנקם בנתניה. כן. באר שבע ורמלה היום. ואחר כך לקח שם כל מיני שבטים. כן, הבנתי. אז בסוף הלך לנתניה. שם קנינו מחסן. איפה בנתניה? בשוק. משהו. היה לו חנות שם, צריף. חנות טובה, והיה מוכר שם טוב. הבנתי. איך החיים היה איתו? היה חיים טובים עם בעלך? אז מה עשית? מאיפה הבאת כסף? מאיפה הבאת כסף? לפעמים. אז 8 ילדים הבאת? נתת חינוך טוב לכולם? כן? איך זה? באמת כולם גדלו, כן. למדו, ולא ראיתי רע, היה טוב לכולם. הבנתי. כולם מוצלחים. זה רואה בה? כל דבר הייתי צריכה, מישהו רוצה ביטוח, אני לוקחת, הוא לא היה מפחד על עצמו. אבל ברוך השם גידלת ילדים, נכדים, נינים, בני נינים. את מבסוטית. כמה נכדים יש לך? כן. 15. לא סופרים. לא, יש לך יותר מ-15. אני חושבת. 15 ועוד 5. מחמת עין רעה. טוב, יפה. אפשר להגיד משהו? בטח, לך, כנס. הנה הגיע רועי. אתה רוצה לברך גם למצלמה? תברך. תן ברכה, תן ברכה. מזל טוב, הרבה בריאות. זה משהו... טוב, יפה. טוב, בוא נעשה הפסקה עכשיו, נמשיך אחר כך. אנחנו עושים לך חיים שכאלה. טוב, הפסקה.